שעות ספורט, שבת, 26 ביוני, לוח משחקים, לוח זמנים של שמינית גמר אליפות אירופה היום, ולסמוט דנמרק שעה 7 בערב. איטליה מול אוסטריה, 10 בערב היום בשמינית גמר אליפות אירופה, שידור ערוץ 13. מחר יום ראשון, הולנד מול צ'כיה, שעה 7 בערב. בלגיה מול פורטוגל, מחר יום ראשון, שעה 10 בערב. ביום שני, קרואטיה מול ספרד, 7 בערב, וצרפת מול שוויץ, בשעה 10 בערב. ביום שלישי, אנגליה מול גרמניה, בשעה 7 בערב, ושוודיה מול אוקראינה, בשעה 10 בערב. זה היה לוח המשחקים של שמינית הגמר של אליפות אירופה בכדורגל. כדורגל. סופרקאפ צרפת בבלומפילד, פריס סן ז'רמן מול ליל ב-1 באוגוסט. סופרקאפ צרפת ב-1 באוגוסט, פריס סן ז'רמן מול ליל. ב-4 באוגוסט משחק ידידות בטדי בית"ר ירושלים מול ברצלונה. ב-8 באוגוסט אתלטיקו מדריד מול אינטר בישראל. הטור דה פרנס התחיל היום. NBA. מילווקי השוויתה את הסדרה ל-1-1 ב-NBA. אחרי שניצחה את אטלנטה 125-91. עד כאן חספוק תחום.